פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בלק שנת תשע"ד, עוסקת בבקשתו של בלק לבלעם לבוא לקלל את ישראל. בני עדות אשכנז פותחים בכל בוקר את תפילתם בפסוק שאמר אותו בלעם הרשע: מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. בני עדות המזרח לא פותחים בפסוק הזה. מדוע הם לא פותחים בפסוק הזה? משום שבעשרת הזכירות שאומרים בני עדות המזרח לאחר התפילה מוזכר העניין של בקשתו של בלעק מבלעם לקלל את ישראל. ואת הנוסח שבני עדות המזרח אומרים, הם מזכירים את מה שנקרא בעזרת השם בהפטרה לשבת זו, פסוקים מספר מיכה בפרק ו': עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל, למען דעת צדקות השם. אז בעשרת הזכירות שבני עדות המזרח מזכירים לאחר התפילה מופיע גם הפסוק הזה. בני עדות אשכנז שמזכירים רק שש זכירות לאחר התפילה, אז צריכים לזכור גם את דבריו של בלעם, כי הנביא מצווה אותנו: עמי זכור נא מה יעץ בלק בן מלך מואב ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל. איפה אנחנו זוכרים את זה? בפסוק: מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. למי שמכיר את דברי הגמרא במסכת סנהדרין בדף קופי עמוד ב', אומרת הגמרא שכל הברכות שבירך בלעם את ישראל כולם הפכו לקללה, חוץ מברכה אחת: מה טובו אוהליך יעקב. הקדוש ברוך הוא הפך את הקללה שבלעם כיוון, הוא הפך אותה לברכה, שנאמר בפסוק בפרשת כי תצא: ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה. הפסוק שהקדוש ברוך הוא הפך אותו, בלעם אמר אמנם מה טובו יעליך יעקב משכנותיך ישראל, אבל באמירה שלו הוא התכוון לקללה. הקדוש ברוך הוא הפך את הדברים שלו לברכה, והפסוק הזה נשאר לנצח: מה טובו עליך יעקב. הוא התכוון שלא יהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות, והקדוש ברוך הוא הפך את זה לברכה: מה טובו עליך יעקב, שיהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות. וברוך השם, עד היום הברכה הזאת מתקיימת, בתי הכנסיות ובתי המדרשות מלאים ברוך השם במתפללים ובלומדים בסייעתא דשמיא. אנחנו היום רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על נקודה אחת מתוך הדמות שנקראת בלעם, וללמוד ממנה משהו לחיי היומיום שלנו. כדי להבין למה אנחנו חותרים להגיע, קודם כל נעמוד על נקודה אחת. הנושא שאליו אני חותר להגיע הוא נושא שנקרא בשם גבר. זה הנושא, אומר בלעם הרשע, נאום הגבר שתום העין. כולנו יודעים שמעטים המקומות בתורה שמופיע המילה גבר. בכלל, פרעה משתמש בביטוי הזה: לכו נא הגברים ויבדו את השם כי אותה אתם מבקשים. שם הוא מכנה את עם ישראל בשם גברים. בכלל, השם הזה מעט מאוד מופיע בכל התורה כולה, בתנ"ך יש הרבה יותר. בתורה הוא מופיע עוד פעמיים, המילה גבר. וכמובן, למי שלא זוכר, הוא מופיע בפרשת כי תצא. שם אומרת התורה שלא יהיה כלי גבר על אישה, ושם בפסוק הזה מזכירה התורה פעמיים את המילה גבר. יש גם משהו לא גבר, יש מעלת ומציון גבר, שם גם מופיע משהו מעין גבר. אבל באופן עקרוני כמעט ולא מופיע המילה גבר. אילו בלעם הרשע מכנה את עצמו בכינוי שהוא נאום הגבר שתום העין, הוא הנאום שלו נאום של גבר. חז"ל אומרים שעוד שניים נאמר עליהם נאום הגבר: האחד הוא דוד המלך והשני שלמה המלך. על שניהם נאמר נאום הגבר, ואנחנו בעזרת השם לקראת סיום השיעור נגיע לנאומו של הגבר,
כאשר ישנו עוד יצור אחד בבריאה שקוראים לו גבר, והוא התרנגול נקרא בשם גבר. אז אם היינו מייחדים שיעור שלם על תרנגול, האמינו לי שאין לנו הרבה זמן עד כפרות, היינו יכולים להקיף כל שבוע נקודה אחת מהתרנגול, לא היינו מכסים אותו. כי התרנגול, כידוע לכולם, הוא הבעל היחידים היחידי שמשורר במהלך הלילה שבע פעמים. בלילה הוא קורא שבע פעמים, כך כתוב בפרקי שירה, ויש בכל עת ובכל שעה משעות הלילה מה הוא שר. וכמובן, כדי להסביר, אין בעל חיים עוד בכל הנבראים כולם ששרים שבע פעמים במהלך היממה שירים חוץ מהתרנגולים. וכמובן צריך לדעת מה זכו התרנגולים שהם שרים, והתרנגולים האלה, כידוע לכולם, דרכם אפשר לדעת מתי הקדוש ברוך הוא כועס, הקרבולת שלהם הופכת להיות מאדום ללבן, הם גם עומדים על רגל אחת, יש כל מיני דברים מאוד מעניינים בתרנגולים, אבל זה לא הנושא שלנו היום. אבל אם תרצו פעם להקיף את התרנגולים, אפשר לדבר על התרנגולים כמה וכמה שבועות ולא לסיים את הנושא של התרנגולים. אבל בעזר השם היום אנחנו רוצים לעמוד על הגבר, רק נזכיר את זה בעקיפין, את העניין של התרנגול, אבל כדי להגיע ליסודם של דברים צריכים לעמוד על כמה וכמה יסודות. בלעם הרשע נדרש לבוא לקלל את ישראל. אומר לו בלק, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה, אשר על הנהר ארץ בני עמו, לקרוא לו לאמור. הנה עם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי. ועתה, לך נערה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ. כי ידעתי, את אשר תברך מבורך ואת אשר תאור יואר. דבר ראשון, בוא ננסה להבין מה הפירוש הנה כיסה את עין הארץ. מה פירוש הדבר הנה כיסה את עין הארץ? אומר רש"י במקום, מה זה כיסה את עין הארץ? סיחון ואוג שהיו שומרים עלינו עמדו עליהם והרגו. המלכים סיחון ואוג, אומר בלק, הם שמרו עלינו, ולכן באותו רגע שמשה רבינו הרג את סיחון ואוג, אז לא נשאר העיניים ששמרו עלינו. יש כזה מושג, אומרים על החרמון שזה העיניים של המדינה. סיחון ואוג היו העיניים ששמרו על בלק. ובאותו רגע שסיחון ואוג לא היו כאן, אומר בלק לבלעם, הנה כיסה את עין הארץ, אין משהו ששומר אותי. היות ואין משהו ששומר אותי, לכן הוא מבקש את העזרה של בלעם, שיבוא להושיע אותו ולהציל אותו מפני עם ישראל. הכלי יקר אומר, מה פירוש הדבר והנה כיסה את עין הארץ? אומר הכלי יקר, אמר בלק לבלעם, העם הזה שהיה במצרים מתמחה בעניין הכישופים. היות ומצרים היא מרכז הכישוף של העולם, כמו שאמרו חז"ל, עם ישראל ששהו במצרים כל כך הרבה שנים, רכשו שם במהלך השנים את מלאכת הכישוף, והם עצמם נעשו מכשפים. עד כדי כך, אומר בלק לבלעם, שהם יכולים לחסות את עין הארץ. יש להם כוח לעשות חושך. איפה הם עושים חושך? א' כל במכת ארבה, כתוב בפסוק, שארבה כיסה את עין הארץ ולא יוכל לראות את הארץ. ודבר נוסף, במכת חושך עצמה, הכל היה חושך במצרים. אומרים אם ככה, בלק אומר לבלעם, אתה חייב לבוא לעזור לי, כי עם ישראל למד במצרים את מלאכת הכישוף, ואני צריך את העזרה שלך, היות והיה נחשב למחשב גדול, אני צריך את העזרה שלך שתבוא לעזור לי. אומר הכלי יקר שלכן, מאוחר יותר כאשר מתנבא בלעם, הוא אומר שיש לבלק טעות, עם ישראל לא, אין להם שום קשר לכישופים. וזה מה שהוא אומר לו, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. עם ישראל לא עובדים לא עם נחשים ולא עם כישופים, המושג הזה לא נמצא בעם ישראל. ולכן היות והוא הזמין אותו לבוא לקלל את ישראל, כי עם ישראל התמחה בתחום הכישופים, אומר לו בלק תשכח מזה, אומר לו בלעם תשכח מזה, עם ישראל לא קשור למלאכת הכישוף, אין לו שום קשר לכישופים ולדומה להם. האור החיים הקדוש אומר שהפסוק הזה, והנה כיסה את עין הארץ, מהווה צחוק על בלעם. למה? אומר האור החיים הקדוש, בלעם הבטיח ששום עבד לא יברח ממצרים. וכך היה, אומרים חז"ל, כל זמן שהיה בעל צפון בכניסה למצרים, אף עבד לא ברח ממצרים.
הוא גם הבטיח שבני ישראל, אם אף עבד לא בורח, אז ודאי שבני ישראל לא יצאו ממצרים. אומר בלק לבלעם, תראה, מכל ההבטחות שלך לא נשאר שום דבר. הבטחת שעם ישראל לא יצא ממצרים, והנה העם היוצא ממצרים. הבטחת שהם גם לא יתרבו, כי אתה נתת את ההצעה לקחת את הסחרים, לזרוק אותם לתוך המים. אתה גם נתת את ההצעה שהיית מיועצים של פרו, לקחת לבנות ערי מסכנות לפרו כדי למסכן אותם, שלא יהיה להם ילדים. אתה רואה שלא זה עזר ולא זה עזר. עם ישראל התרבה בצורה כזאת שכיסה את עין הארץ. אומר הרחיים הקדוש, כל זה הוא לעג על בלעם. אמר לו, הבטחת שעם ישראל לא יצאו ממצרים? יצאו. הבטחת שלא יתרבו, הנה כיסה את עין הארץ. שואל הרחיים הקדוש, מה היה העניין שלו ללגלג על בלעם? אומר הרחיים הקדוש, מסיבה פשוטה מאוד. הוא חשש שמא בלעם יגיד לשליחים שלו, אני לא צריך לבוא אליך לקלל. אני מסוגל לקלל גם מהבית. תן לי את האפשרות, אני אקלל מהבית ואני אפגע בהם. למה אני צריך לבוא אליך ולקלל? אני יכול מהבית לקלל אותם. אומר לו בלק, בשום באופן לא, בשום פנים ואופן לא. אם אתה רוצה שהכללה תחול, רק אם אתה עומד מולם ומקלל אותם. מהבית זה לא ילך. הראיה, הבטחות שהבטחת מרחוק, שעם ישראל לא יצא ממצרים, יצאו. הבטחות שנתת מרחוק, שעם ישראל לא יתרבו, עם יצא ממצרים ונקיסה את עין הארץ. יוצא שההבטחות שלך לא תקפות אם אתה לא נמצא בשטח. אם אני רוצה שההבטחות שלך יקוימו, הכללות שלך יפעלו, זה רק אם אתה בא ועומד מולם ומקלל. וזה מה שאומר לו, והוא יושב ממולי, תבוא אליי וכך תקלל. כך אומר האור החיים הקדוש להסביר את הקטע הראשון. בספר מעדני שמואל, של הגאון רב שמואל טרוביץ', שהיה מרבני ראשון לציון, הוא מביא דבר נפלא על עניין, והנה כיסה את עין הארץ. בתרגום, על הפסוק, והנה כיסה את עין הארץ, אומר התרגום, החפה יתעין שימשה דארה. שואל הספר מעדני שמואל, מה זה עין שימשה דארה? לא כתוב בפסוק שמש, כתוב בפסוק, והנה כיסה את עין הארץ, לא כתוב עין שימשה דארה. אז מה פירוש דבר כיסה עין שימשה? הוא מביא את דברי התחלת מרדכי למהרשם מבלזן. הוא אומר ביאור נפלא ביותר. אמר בלק לבלעם, אם המלחמה הייתה על הקרקע, הייתי גובר על עם ישראל. אם המלחמה היא קרקעית, אני מוכן להילחם איתם. הבעיה זה לא מלחמה קרקעית. אתה מנהל מערכות נגד כוכבים ומזלות. כי חז"ל אומרים בגמרא במסכת בבא בתרא דף ע"ה, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. אם הולך משה רבינו והורג את סיחן ואוג, שמעיניים שלנו, עין הארץ, הם שמרו עלינו, פירוש הדבר שהמלחמה היא לא ארצית. סיחון ואוג זה לא היו דברים קטנים לנצח אותם. אם הם ניצחו איתם, סימן שהמלחמה היא אלוקית, המלחמה מערכות שמיים. מי המנהל את המערכה הזאת? אומר התרגום, ונקיסה את עין הארץ, החפה ית עין שימשה. את העיניים של השמש, שמש זה מוישה רבינו, שנאמר פני משה כפני חמה. הכוח שיש לעם ישראל זה לא כוח לנהל מערכות על הארץ. והנה כיסה את עין הארץ, הוא כיסה את המערכות הארציות. זו לא מלחמה שמתנהלת על הקרקע. זו מערכה שמתנהלת למעלה, בשמש, מול משה רבינו. זאת המערכה. אומר אם ככה בלק לבלעם, מול משה רבינו אני לא יכול להתמודד. אם המלחמה הייתה כוחות קרקע, אני יכול להיכנס למלחמה. מלחמה מול שמש, אין לי סיכוי לנצח. אז בבקשה, אומר לבלעם, אתה יכול להתמודד מול משה רבינו. מה פתאום אתה יכול להתמודד מול משה רבינו? אומר לו בלק, פשוט מאוד, חז"ל אומרים ולא קם עוד נביא בישראל כמשה. אומרים חז"ל ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומה הניעו בלעם? בלעם מהווה את המשקל שכנגד משה רבינו. אומר אם ככה בלק, אני יודע לנהל מערכות על הקרקע. מערכות ברקיע, זה אני לא יודע לנהל. אם ככה אומר, לנהל מערכות ברקיע מול משה רבינו, צריכים לשים אותך מולו. ולכן הוא אומר, והנה כיסה אין שימשה, המערכות מתנהלות מול משה רבינו שנקרא שמש. מול משה רבינו רק אתה יכול לבוא, ולכן אני מבקש ממך, היות והמערכה מתנהלת מול משה רבינו, רק אתה תוכל לבוא ולהתמודד כנגדו. אלה הדברים שמביא המעדני שמואל בשם התחלת מרדכי למהרשה מבלזן. אנחנו רוצים ללכת על הקו הזה ולהביא את דברי המדרש בפרשת השבוע,
שמסביר מדוע נתן הקדוש ברוך הוא כוחות לבלעם הרשע להיות נביא לאומות העולם. אומר התנחומה בתחילת הפרשה, ילקוט שמעוני בפרשה שלנו, הצור תמים פועלו כי כל דרכיו משפט. לא הניח הקדוש ברוך הוא לאומות העולם פתחון פה לעתיד לבוא לומר, אתה רחקתנו ולא נתת לנו כמו שנתת לישראל בעולם הזה. כדי שאומות העולם לא יגידו, לא נתת לנו את הכלים, מה שנתת לעם ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא, מה שאני נותן לעם ישראל אני נותן לכם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשם שהעמיד מלכים וחכמים ונביאים לישראל, כך העמיד לאומות העולם. ונבדקו מלכיהם ונביאיהם וחכמיהם של ישראל מול נביאיהם וחכמיהם ומלכיהם של אומות העולם. עושה המדרש השוואה, העמיד את שלמה מלך על כל הארץ. ומה עשה שלמה? בנה את בית המקדש ואמר כמה רננות ותחנונים. ומולו העמיד את נבוכדנצר. נבוכדנצר התמודד מולו. מולו נבוכדנצר גם שלט בכיפה, אומר המדרש. מה הוא עשה? החריב את בית המקדש וחרף וגידף. ואמר, אעלה על במותי אב אדמה לעליון. הלך נבוכדנצר, אומר, הוא רוצה לעלות למעלה להידמות לקדוש ברוך הוא. יוצא שהקדוש ברוך הוא שם את שלמה בכוח הקדושה, בנה את בית המקדש ואמר כמה רננות ותחנונים. מולו שם את נבוכדנצר, גם הוא גדול, שלט בכיפה, אבל מה יצא מכל הגדולה שלו? החריב את בית המקדש וחירב וגידף מערכות שמיים. ממשיך המדרש ואומר, נתן לדוד עושר. מה עשה דוד עם העושר שלו? הקדיש את הכל לבית המקדש. פסוק בספר דברי הימים. והנה, בעוני הכינותי לבית השם, זהב, כיכרים 100,000, וכסף, 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל, כי לרוב היה, ועצים ואבנים הכינותי ועליהם תוסיף. אומר שעביד המלך, כל מה שהיה לי, הקדשתי לבית המקדש. אל מולו, אומר המדרש, נתן הקדוש ברוך הוא להמן עושר. מה עשה המן עם העושר שלו? לקח אומה שלמה לטובחה. לקח אומה שלמה כדי לטבוח אותה. זה לעומת זה עשה אלוקים. עושר לדוד המלך, תראה מה הביא את כל מה שצריך לבניין בית המקדש. עושר להמן, מה הביא? להחריט את עם ישראל מן העולם. אומר המדרש, וכל גדולה שנטלו ישראל, אתה מוצא שנטלו האומות כנגדם. כיוצא בו, העמיד משה לישראל, שהיה מדבר עמו בכל זמן, כך העמיד את בלעם לאומות העולם. זה לעומת זה עשה אלוקים, הקדוש ברוך הוא מעציב מערכות מול מערכות. אומר המדרש, ראה, מה מנביאי ישראל לנביאי עובדי כוכבים. בוא תראה את ההבדל שיש בנביאי עם ישראל לנביאי אומות העולם. נביאי ישראל מזהירים על העבירות, וכן הוא אומר, צופה נתתיך לבית ישראל. ונביא שעשה מן עובדי כוכבים, העמיד פרצה לאבד את הבריות מן העולם. מה שהקדוש ברוך הוא הביא לבלעם, לא רק שהוא לא מעורר אותם לחזור בתשובה, הוא מעודד אותם לחטוא ולהחטיא אומה שלמה. זה הכוח של בלעם. לכך אומר המדרש, נכתבה פרשת בלעם להודיע, למה סילק הקדוש ברוך הוא רוח הקודש מאומות העולם, שעמד זה מהם וראה מה עשה. תראה מה קרה עם בלעם, נביא לאומות העולם שהלך וחטא והחטיא אומה שלמה. כמעט 200,000 איש מתו כתוצאה מהחטא הזה בשיטים, כמו שחז"ל מגלים לנו. אומר הילקוט שמעוני, כיוון שבא נוח ובניו לעולם, אמר הקדוש ברוך הוא לשם, שם, באו 10 דורות ראשונים והחרפתי עולמי מפניהם. 10 דורות מאדם ועד נוח, אומרת המשנה. ובשנת 1656 שנה לבריאת העולם, החריב הקדוש ברוך הוא את העולם. למה? אומות שלמות חטאו ברחמון אליסטן בזנות, רחמון אליסטן בגזל. אומות שלמות חטאו. במקום שיבואו הנביאים ויעוררו אותם, שום דבר, אף אחד לא עושה כלום, העולם חרב. אמר הקדוש ברוך הוא, מה הועלתי בעולמי? העולם חרב לגמרי. עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא לשם בנוח, שא נבואה והתנבא, אם יקבלו תורתי עליהם. אומר המדרש, שם בנוח, התנבא 400 שנה, ולא קיבלו ממנו. מכאן ואילך אליפז התימני, ובלדד השוחי, וצופר הנעמתי, וליהו בן ברכל הבוזי,
ואיוב מארץ עוץ, ובלעם בן באור האחרון שבכולם. אומר המדרש, מפני מה נתנבא בלעם? מפני שעתידים אומות העולם לומר ליום הדין. ריבונו של עולם, אילו נתת לנו נביא כמשה, כבר קיבלנו תורתך. לפיכך נתן להם את בלעם בן באור, שישמעו לו בחוכמה יותר ממשה. ומה קרה בסוף? לא רק שלא שמעו לו, אלא הלך בלעם הרשע והחטיא את עם ישראל. אומרים חז"ל, הביא אותם לדרדר אותם לחטא השיטים הנורא שנמצא בסוף הפרשה שלנו. יוצא על פי מה שקראנו עד עכשיו, חז"ל מציבים את בלעם מול משה רבינו. משה נחשב אב לנביאים של עם ישראל, ובלעם נחשב לאב הנביאים של אומות העולם. זה לעומת זה עשה אלוקים. אם חז"ל מציבים את בלעם מול משה רבינו, כל אחד שואל את עצמו שאלה ממשנה באבות. המשנה באבות בפרק ה', שנקרא בעזרת השם השבת, השבת מתחברת לנו פרשת השבוע ביחד עם פרקי אבות, פרק ה'. כל מי שיש בו שלושה דברים הללו, מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים, מתלמידיו של בלעם הרשע. תלמידיו של אברהם אבינו, עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה. תלמידיו של בלעם הרשע, עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה ונוחלים העולם הבא, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשים גהנום ויורדים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוקים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אפתח בך. פתאום באה המשנה ועושה הגבלה בין אברהם לבין בלעם. מה יש לאברהם עם בלעם? הוא בכלל לא בן אותו דור. אברהם אבינו היה בשנת 2000 לבריאת העולם. בלעם היה בשנת 2500 לבריאת העולם. בשלמה משה מול בלעם הם באותו דור. מה הקשר שיש בין אברהם אבינו לבין בלעם הרשע? אבל במשנה לא כתוב בין אברהם לבלעם. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? מה פירוש הדבר תלמידיו? לא מדברים בהם עצמם. מדברים על הפירות שיצאו מאברהם אבינו והפירות שיצאו מבלעם הרשע. האמת שאפשר לייחד שיחה גם על ההגבלה שישנה בין אברהם לבלעם בכל מקורות חז"ל. רש"י בפרשה מביא אחד הדוגמאות, אומר רש"י, על הפסוק, ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו. אומר רש"י, גם אברהם אבינו, הוא למד מאברהם אבינו, אצל אברהם נאמר, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. אמר הקדוש ברוך הוא לבלעם, אתה קמת בבוקר לקום לקלל את ישראל, לחבשת את אתונך, אברהם כבר קדם אותך. אמר הקדוש ברוך הוא לבלעם, רשע כבר קדמך אברהם אבינו. יוצא שבלעם עושה את הפעולות כמו שאברהם אבינו הולך להשמיד את יצחק אבינו וקם בבוקר מוקדם הולך לשחוט אותו, שבלעם הולך לקלל את ישראל כדי לבטל אותה מן העולם, קם בלעם בישכם בלעם בבוקר. הוא אומר, אברהם אבינו הלך להשמיד את יצחק, הוא קם בבוקר, אני הולך להשמיד את עם ישראל, גם אני בישכם אברהם בבוקר. הוא חבש את חמורו, אני חובש את אתוני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע כבר קדמך אברהם אבינו. אברהם אבינו שהלך לעקידה קם בבוקר, אבל לא נתתי לו לשחוט את יצחק בנו. אני לא אניח רחמנא ליצלן להשמיד את עם ישראל. אז מה אתה מדמיין בעצמך שאני אתן לך להשמיד את עם ישראל? אם לאברהם אבינו בעקידה לא נתתי רשות, אז לך אני אתן רשות? זה לעומת זה אברהם מול בלעם מצאנו כאן בפרשה. רבותיי, אני רוצה לגעת בנקודה אחת. במילים הראשונות שמשמיע בלעם בנבואתו, וישא משלו ויאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב, מהררי קדם, לך ארה לי יעקב ולך זועמה ישראל. מה פירוש הדבר מן ארם ינחני? מן ארם אומר לנו, בואו גם נאמר פשוטם של דברים, אומר בלעם, אותי הזמינו לבוא לפה, באתי ממקום שקוראים לו ארם. אף על פי שאנחנו בפרשה שלנו לא נמצא שהמקום שגר בלעם קוראים לו ארם, כתוב וישלח מלאכים אל בלעם בן פאור, פטורה, לא כתוב ארם.
אבל עוד כמה חודשים בעזרת השם נגיע לפרשת כי תצא, שם כתוב אשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור ארם נהריים לקלליך. אז מופיע שפתורה אשר על הנהר זה ארם נהריים. אז יש לזה שתי שמות, גם השם הזה שנקרא פתורה, גם בשם ארם נהריים על שם הנהר, וזה אומר פתורה אשר על הנהר זה ארם נהריים. אומר בלעם, אותי הזמינו לבוא לפה ממקום שנקרא ארם, מן ארם ינחני. ההתחלה של ההנחיה שלי, ההזמנה שלי, באה מהמקום שנקרא ארם. אומר בעל הטורים, מן ארם, גימטריה 331. אשל, גימטריה 331. אשל ומן ארם, 331. אומר בעל הטורים, הם, עם ישראל, באים בזכות אברהם אבינו, שנטע אשל בבאר שבע. הכוח של עם ישראל, למה? מן ארם, מן ארם, תיקח את מן ארם, זה 331. אשל בגימטריה 331. אומר בעל הטורים, הכוח של עם ישראל הוא מגיע מאברהם אבינו שנטע אשל בבאר שבע. רבותיי, מכל מה שעשה אברהם אבינו, לא מצא בלעם הרשע רק לציין דבר אחד, באים מהאשל שנטע אברהם אבינו, יש אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות, אחד קשה מהשני. אתם באים לקלל את אברהם, את הבנה של אברהם אבינו, שהתנסה בעשרה ניסיונות, הביטו אל צור חוצבתם, חסר מה לומר על אברהם אבינו, מן ארם? אתם באים לקלל את היהודי הזה שבא מארם נהריים, הוא נטע אשל בבאר שבע? מה פתאום בחר בלעם הרשע לציין דווקא את העניין של האשל? כדי להסביר את יסודם של דברים, בוא נלמד פסוקים, בפרשת כי תצא, ומכאן נגיע בעזרת השם לבאר יסוד גדול בעבודת השם שלנו. אומרת התורה בפרשת כי תצא, פרק כ' ג' פסוק ד', לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. הקדוש ברוך הוא אומר, אסור להכניס עמוני ומואבי בקהל השם. למה? אומרת התורה, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בדרך בצאתכם ממצרים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור ארם נהריים לקלליך. יש כאן בתורה שני דברים, א' כל, לא קידם אתכם בלחם ומים, וב' הוא שכר את בלעם בן בעור כדי לקלל אותך. אז רבותיי, דבר ראשון, לפני שנמשיך, נאמר את דברי המגיד מדובנה. המגיד מדובנה שואל, מה זה משנה אם הוא שכר את בלעם בן בעור, או שבלעם בן בעור הגיע בהתנדבות לקלל? למה התורה חשוב לה כל כך לציין, אשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור ארם נהריים לקלליך? אשר לומר, אשר הזמין את בלעם לקלל אותך, מה זה משנה אם היה כסף, לא היה כסף, שילם את האגרה, לא שילם את האגרה, למה זה משנה כל כך? אומר המגיד מדובנה, זה מאוד משנה. למה מאוד משנה? אומר המגיד מדובנה, אמשול לך משל למה הדבר דומה. חותן אחד, אומר המגיד מדובנה, אמר לחתן שלו, לקח חתן לביתו, עשיר גדול, לקח חתן תלמיד חכם, בר אוריין, שעדיו לגדולות, אומר לו, בוא תיקח את ביתי, בעזרת השם, אני מבטיח לך כס 30 שנה. כס פירוש דבר, אתה תאכל על שולחני 30 שנה. אמר לו, בבקשה, קח כרטיס אשראי, זה הכרטיס, ויזה זהב, איפה שאתה הולך, אתה מעביר, לא מעניין אותך שום דבר, הכל יחוצה על ידי החשבון שלי. מה יכול להיות יותר טוב מזה? ברוך השם, כעבור 5 שנים, מגיע אליו החותן בוקר אחד, אומר, חתני היקר, צר לי, הוויזה אצלך? אומר, כן, בבקשה. אומר, תחזיר לי אותה, בבקשה. בבקשה, לוקח בחזרה את הוויזה, אומר, מה זה? אומר, תשמע, המצב לא היה כי עכשיו, לא כמו שהיה פעם. העסקים הולכים קשה מאוד, אני לא יכול לקחת אותי על הגב שלך, לקחת אותך על הגב שלי, אישה וארבעה נכדים, זה הרבה כסף, אני לא יכול. אז בבקשה, הוא אומר, מהיום תדאג לעצמך. תדאג לעצמך, קח את עצמך על הידיים, כמו שאומרים. לך תתפרנס לבד. אומר, אדוני, אבל הבטחת, הבטחת שאתה פרנס אותי 30 שנה, עד מתי שאני מקבל יורה יורה, הדין לדין. מה קורה? אומר, נכון, אבל מה אני יכול לעשות? המצב קשה מאוד, אני לא יכול. החתן הולך הביתה, לוקח מזוודה, מכניס בתוכו חליפה, מכניס בתוכו תפילין, את המחברות שלו, מכניס מה שהוא צריך, לוקח מזוודה, הולך לתחנת רכבת.
הנת רכבת, מגיע רכבת, לוקח, נעלם כאילו בלה אותו אדמה, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. בלה אותו אדמה. מחפשים אותו פה, בכנסת הדה, בכנסת ההוא, אולי ירד למחתרת, אולי הוא במרתף, לא מוצאים אותו. לא מוצאים, חולף חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה חודשים, לא מקיע איתות, חשבו, ישלח איזה מסר, מתחיל נהל מסע ומתן, שום דבר לא, נעלם. באה הבת, אומרת לאבא שלה, ראית? לקחת הכרטיס אשראי, תראה מה קרה. עכשיו אני גם אגונה, אין לי בעל, ועכשיו אתה מפרנס אותי עם ארבעה ילדים. נו, מה הרווחת? טיפש, הוא אומר, מה הרווחת? אומר אבא, נו, מה אני יכול לעשות? אם אני הייתי יכול, לא חשבתי שהוא יברח, חשבתי ילך לעבוד. אם הייתי יודע שהוא בוכח, הייתי נותן לו עוד קצת כסף. בקיצור, אומרת הבת, אני אגונה בגללך. בוא, אומר, אני אעשה מבצע לאתר אותו. שם תמונה שלו מהחתונה, שם תמונה, מבוקש, זה וזה, מדבר עברית ורומנית, נראה פעם האחרונה באזור בשעה הזאת, עלה לרכבת, מי שימצא אותו, 100,000 רובל. מוכן החותן לשלם על הראש של החתן שלו, להביא אותו חי או עוד יותר חי. מבקש להביא אותו בכל מצב, תלה את זה בכל מקווה, בכל בית כנסת, כל תחנת רכבת, כל טלפון ציבורי, כל אחד שחס לדבר, מבוקש את התמונה שלו, בפוזה הזאת, בפוזה הזאת, בקיצור. שנה חלפה, יום אחד עולה בן אדם לאיזה עזרת נשים, באיזה כפר נידח, עולה לעזרת נשים, רואה אחד יושב עם סטנדר בריתחה דרייסל, עומד, עם כל הברן, הוא מסתכל ימינה, שמאלה, זה מהתמונה מהרכבת. וואלה, זה מהתמונה. מהר נועל את העזרת נשים, שלא מישהו יבוא, יגנוב לו את ה-100,000 רובל. אומר, זכיתי בלוטו, אומר. סוגר את העזרת נשים, רץ לטלפון ציבורי, מחייג, אומר, הלו, אתה מחפש את האבריך עם התמונה, מצאתי אותו. מצאתי אותו, תבוא בבקשה לעיר הזאת והזאת, כך רכבת, תבוא, אומר, אני מחכה לך בתחנת רכבת, תביא איתך 100,000 רובל מזומן. לא צ'ק, מזומן, אין בעיה, אומר, אני כבר מגיע 4 שעות, אני אצלך. עולה על רכבת, תיק 100,000 רובל, מגיע תחנה, הוא מחפש מי עושה לו שלום, אומר, זה אני, בוא, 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 יופי. נפגשים, ברוך השם. אומר, תפתח התיק, אני לא הולך להראות לך לפני שתראה לי, זה לא מזויף. סופר, רואה, יש 100,000 רובל, אומר, טוב, תחזיק את זה, אני מביא אותך למקום. הולכים לבית כנסת ההוא, עולים בשקט לעזרת נשים, הוא פותח את העזרת נשים, אומר, תן את התיק, אני אחזיק לך אותו עכשיו. נכנס בתוך העזרת נשים, אומר, תיבוא, זה מה שאתה מחפש? כן, תח, תופס אותו, החותן שלו. שני עדיים מאחורה, קושר לו את העדיים אחורה, אומר, בבקשה, עכשיו הביתה. לוקח אותו ככה תחנת רכבת, השאיר את 100,000 רובל, סוחב אותו תחנת רכבת, חוזרים בחזרה. כל הדרך, ההוא עם הידיים קשורים מאחורה, לומד גמרא מול השוור שלו. מגיעים בחזרה לעיר, תופס אותו ככה, מביא אותו לבית של אמרה דאטרה. מביא אותו לבית של אמרה דאטרה, פותח לו את הקשרים, אומר, כבוד הרב, הנה, זה החתן שברח. שלפני 14 חודשים ברח מהבית, תפסנו אותו. הנה הוא. שואל אותו הרב, תגיד, כבודו, תלמיד חכם, ככה משאיר אישה אגונה עם 4 ילדים בורח, מה זה? אומר, כבוד הרב, הנה הפתק. לפני 5 שנים שהתחתנו, הבטיח להחזיק אותי כך וכך שנים. אחרי 5 שנים הוא לקח את הכרטיס אשראי, הוא אומר, לך לעבוד. אני לא רוצה לעבוד, לא שאני לא רוצה לעבוד. חשקה נפשי בתורה, עשיתי אותו תנאי, אני רוצה ללמוד תורה. היעד שלי להגיע להיות דיין בעם ישראל. אני לא רוצה ללכת לעבוד, אם היה אומר לי שאין לו כסף, הייתי מחפש נערה אחרת. התחתנתי אותו בתנאי שהוא מחזיק אותי כך וכך שנים. הוא לא עומד בדיבורו. האומר הרב לחותן, תגיד, מה איתך, למה אתה לא עומד בדיבורך? כבוד הרב אומר, כשאני התחייבתי היה לי כסף. היום אין לי כבר כסף. הנכסים כבר לא הולכים, העסקים לא פורחים כל כך. מה אני יכול לעשות? אין לי כסף. אומר הרב לחתן, מה אתה רוצה ממנו? אתה רואה, אין לו כסף, מסכן. מה אתה רוצה ממנו? אומר חתן, כבוד הרב, אני לא מאמין לאף מילה שלו. אומר, למה אתה לא מאמין? כבוד הרב, 100,000 רובל הוא שיבל לברנש הזה שתפס אותי. 100,000 רובל אפשר לחיות עוד 10 שנים. אם היה נותן לי 100,000 רובל 10 שנים, עוד הייתי יכול לחיות עם אשתו. מה עשה? למה שהוא רוצה יש לו כסף. למה שהוא לא רוצה אין לו כסף. להחזיק אותי אין לו כסף. אבל להביא את הראש שלי יש לו כסף לשלם 100,000 רובל. אומר המגיד מדובנה, לכן אומרת לנו התורה. מה עשה המון ומואב? הם לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר המגיד מדובנה,
יכולים המון אומר לומר, ריבונו של עולם, אנחנו נקדם אותם בלחם ומים? ריבונו של עולם, אתה יודע כמה עולה כיכר לחם? 6.5 שקל, לחם פרוס. תן להם מים מינרלים, בקבוק, הכי זול שיש. מים שמים באים, שמים אותם מהברז, רק עוצים עליהם מינרלים. כמה עולה? 2 שקל בקבוק, ביחד 8.5 שקל. קח בחשבון, 8.5 שקל כפול 5 מיליון. יש לנו כסף לממן את זה, ריבונו של עולם? אנחנו ניתן להם לחם ומים? אין לנו גרוש. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא רלוונטי. למה? ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור, לזה כן יש לך כסף. אמנם לממן אותם אין כסף. אתה חושב שעבד בלעם בהתנדבות? בלעם לא עובד בהתנדבות. בלעם אמר בדיוק כמה הוא רוצה. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. הוא אומר, לא ביתי. הוא אומר, אני כולו 3 קומות, זה קטן. מלוא ביתו אני רוצה את כל הארמון שלו, ימלא בכסף, יביא לי, אז אני אקלל. לבלעם יש מושגים בכסף. הוא לא עובד בקטנה. חז"ל אומרים, תאב ממון היה. אם ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא קידמתם אותם בלחם ומים, שמה תאמרו, אין לכם כסף? אומר הקדוש ברוך הוא, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור, שם כן יש לך כסף. אז מוכר שכסף, מתי שאתה צריך, יש לך. מתי שאתה לא צריך, אין לך. אלה הדברים שאומר המגיד מדובנה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. מה פירוש הדבר? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר כאן רשי במקום, מיד לאחר שהקדוש ברוך הוא אומר שלא יבוא עמוני ומואבי בעם ישראל, אומרת התורה, לא תתעב אדומי כי אחיך הוא, לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. אומר רשי, לא תתעב אדומי, ואף על פי שראוי לך לתעבו, היית צריך לתעב אותו, שיצרה בחרב לקראתך, הוא יצא לקראתך בחרב, אותו לא תתעב. לא תתעב מצרי, אף על פי שזרקו את זרוחוריכם ליאור. המצרים זרקו את הילדים שלכם ליאור, לא תתעב אותם. למה? שהיה לכם אכסניה בשעת הדחק. רבותיי, עמון ומואב עברו עבירה בשבי אל תעשה. מה הם עשו? לא קידמו בלחם ובמים. לא נותן לך, יושב בבית, לא נותן לך כלום. זה עבירה בשבי אל תעשה. המואב, אדום והמצרים עשו עבירות בקום ועשה. הם לקחו חרב כדי להילחם בעם ישראל. זה האדומים. המצרים זקרו את הילדים שלנו ליאור. העבידו אותנו בעבודת פרך. להם הקדוש ברוך הוא אומר, לא תתעב מצרי. לא תתעב אדומי. הם הרגו אותנו, חילו אותנו, את הילדים, שיקו אותנו בעמות הבניין. לא תתעב מצרי. אדומי בא לפניך בחרב. אל תתעב אותו. ההוא בשבע אל תעשה, אומר, לא מביא לך לשתות. הוא לא מביא לשתות, אתה אסור לך להתחתן איתו. מה זה? מה הולך כאן? איפה אתה קם על כף המוזניים? אז הרב ראובן מלמד, המשגיח של ישיבת פונביש לצעירים, כותב שהמצרים עשו את הפעולות האלה מפחד. היה להם סיבה להתגונן. מה הם אמרו? פן ירבה ונלחם בנו ועלה מן הארץ. אז הם עשו את הפעולות האלה להשמיד את עם ישראל מהפחד. עוד יש להם משהו לטעון להגנתם. עמון ומואב זה רשע פנימי, לא ללכת ולהביא לעם ישראל לחם ומים. זה מושחתות פנימית. לכן אומר הקדוש ברוך הוא שלא יבואו בכרם ישראל. אלה דברי הרב מלמד. רשי מסביר לנו למה לא יבוא עמוני ומואבי. אומר רשי, הלמדת מקור הדברים בספרי, שהמכתיר לאדם קשה מן ההורגו. האדומיים הרגו אותנו, המצרים הרגו אותנו, אבל עמון ומואב הכתיעו אותנו. מה הכתיעו אותנו? סוף פרשת השבוע. לקחו המואבים והכתיעו את עם ישראל בבנות מואב. 200,000 יהודים מתו כתוצאה מהעניין הזה. אמנם לא היה כאן פעולה בחרב, אמנם לא זרקו את הילדים ליאור, אבל הכתיעו אותנו. אומר רשי, הלמדת שהמכתיעו מוציא את האדם מן העולם הזה ומן העולם הבא. לפיכך אדום שקדמם, שקדמך בחרב לא ניתב, והמצרים שטבעום לא ניתבו, ואלה שהכתיעום ניתבו, אלה שהכתיעו את עם ישראל, הם ניתבו. ללמדך שגדול המכתיע את חברו, אדם גדול הבון הזה יותר נורא מן ההורגו, שהמכתיעו מוציאו מן העולם הזה ומן העולם הבא. דברי רשי הקדוש. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה היא כל אחד שואל את עצמו שאלה. מי שהכתיע אותם זה רק המואבים.
המואבים החטיאו אותם. המון לא החטיא אותם. המון רק לא קידמו בלחם ובמים. התורה אומרת לנו, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. לכאורה, מי שלא קידם בלחם ומים, זה אך ורק האמונים ולא המואבים. המואבים כן קידמו בלחם ובמים. למה אני אומר את זה? כיוון שהתורה כותבת את זה בפרשת דברים, אומרת התורה. פרק ב' פסוק חבב. וישלח מלאכים ממדבר קדמות, אל סיחון מלך חשבון דברי שלום למור. אעברה בארצך בדרך בדרך אלך, לא אסור ימין ושמאל. אוכל בכסף תשבירני ואכלתי, ומים בכסף תיתן לי ושתיתי, רק אעברה ברגלי. כאשר עשו לי בני עשיו היושבים בסעיר, והמואבים היושבים באר. אומר השפתי חכמים שם, בספר דברים, תימה, מביא רב אליהו מזרחי. כתוב כאן במפורש בתורה, שמואב קידמו את עם ישראל בלחם ובמים. אז איך התורה בפרשת כי תצא אומרת שהמוני ומואבי אסור לבוא בכרם ישראל, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים? הנה לך פסוק מפורש, שהמואבים קידמו את עם ישראל במים. אומר רב אליהו מזרחי, מה שהתורה כותבת כאן בפרשת דברים, שעם ישראל נדרש לשלם כסף עבור הלחם והמים. התורה דורשת מאיתם לתת את זה בחינם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בחינם, זה מה שהתורה דורשת. דברי רב אליהו מזרחי, רבותיי, פלא מופלא. כיוון שהמואבים ביקשו כסף, זאת סיבה שלא יבוא המוני ומואבי בקהל השם עד עולם? מחברים אותם בחד המחתה? אומר הפענח רזה, מביא ידי השפתי חכמים. רבותיי, תיך לחלק את הפסוק לשתיים. התורה אומרת לו, יבוא המוני ומואבי בקהל השם על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. זה המון. מואב זה סיפור אחר. ואשר שכר עליך את בלעם בן באור מפתור ארם נהריים לקלל לך, זה מואב. הפסוק מחפר כאן שתי סיבות. סיבה אחת, שלא קידמו בלחם ובמים, זה לא קשור למואב, זה המון. המואבים יש על סיפור אחר, שכר עליך את בלעם בן באור. אז הפסוק מחלק לשניים את שני הדברים. אומר הספר צידה לדרך, פני אחרזה, מנחת יהודה, והרמב"ן עצמו גם כך לומד. רבותיי, אבל הדבר הוא פלא. אם זה ככה, לא כתוב אשר שכרו עליך את בלעם בן באור. מה כתוב בתורה? אשר שכר עליך את בלעם בן באור. מי שכר? רק מואב. כאשר אתה מדבר על זה שלא קדם את המים, לא כתוב. ואשר לא קדם אותם בלחם ובמים. מה כתוב בפסוק? ואשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. משמע ששניים לא קידמו אותנו. אם זה היה רק המון, היה צריך להיות כתוב ואשר לא קדם אתכם בלחם ובמים. לא כתוב. כתוב אשר לא קידמו אתכם, משמע שניכם. ואשר שכר, משמע רק אחד. הרותיי, שואל הרמב"ן עוד שאלה. למה כתוב מקדים את המון לפני מואב? בסדר הלידה שלהם, מואב לפני המון. אומרת התורה, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. סדר הלידה קודם היה מואב, כי היא הייתה הראשונה, ואחרי זה בא המון. למה שם אותו ראשון את המון, ואחרי זה את מואב? בא כאן הקליוקו ואומר, רבותיי, תחימות כאן פשט חדש לגמרי. המון ומואב, גם המון וגם מואב נמצאים על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. למה? אומר הקליוקו. יש כאן מילה אחת מיותרת בפסוק, על דבר. על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר רש"י במקום, מה זה על דבר? על דבר העיצה שנתן בלעם להחטיא את עם ישראל. אז הפסוק מתחיל בדבר הראשון, על דבר. העיצה שנתן בלעם להחטיא אתכם, זה הנקודה של מויו, על דבר. אחרת הפסוק מהמילה הזאת מיותרת, אותו דבר אתה יכול להבין גם לי על דבר. על אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר רש"י לא, על דבר. דבר זה ערווה, כי יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. העצה הייתה להחטיא אותם, זאת הייתה העצה. המואבים אומרת התורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אתה יודע למה? מואב בגלל על דבר, על העניין של הערווה. אם זה העניין של הערווה, אז מה כפירוש הדבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים? אומר רק ליאור קורדובר נוירו, אמרו המון ומואב,
הם לא ידעו שעם ישראל יש להם מן, יש להם בהרה של מרים. הם חשבו שעם ישראל עובר מקום מקום, מבקש מכל אומה, רבותיי, אולי אתם מוכנים למכור לנו אוכל? מי לא מוכן? 5 מיליון אנשים משלמים במזומן, יצאו ממצרים עם כל כך הרבה כסף, מוכרים פחית קולה, במקום 7 שקל, 15 שקל, מי לא ישלם? סנדוויץ', במקום 10 שקל, 30 שקל, מי לא ישלם? כל אומה אמרו, בבקשה, תוכנו מה שאתם רוצים, קחו, במזומן הכל מוכרים. אומר הכלי אוקור, המון ומואב ובראשם המואבים לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אמנם כתוב בפרשת דבורים שהם כן קידמו, בכסף. הם לא נתנו להם כמה שצריך לאכול. מה הייתה המזימה מאחורה, אומר הכלי אוקור? הם רצו להרעיב אותם, שישארו שם במקום רעבים. ואז מה יהיה? שהם יהיו רעבים, אומר הכלי אוקור, יהיה אפשר להכיל אותם מזבחי אלוהיהם. כמה שיהיו רעבים אפשר להכיל אותם ולהשקות אותו ביין. אם נאכיל אותם מזבחי אלוהיהם ונשקה אותם ביין, נוכל להחטיא אותם בערבה. אומרת התורה על דבר, התוכנית הייתה להחטיא אותם בערבה, שנאמר, לא ייראה בך ערוות דבר. איך עושים את זה? אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אם לא יהיה לכם לחם ומים, אתם תהיו רעבים. אם תהיו רעבים, ניתן לכם לאכול מזבחי אלוהיהם, נשקה אתכם ביין, נוכל להחטיא אתכם בדבר ערבה. יוצא שכל התוכנית שלהם הייתה להחטיא את עם ישראל בערבה. איך עושים את זה? אם הם יהיו רעבים, לא יהיה להם אוכל, כל מה שתציע להם הם יאכלו. אם כך יהיה, נוכל להחטיא אותם בערבה. יוצא שכל התוכנית הייתה על דבר. הכל היה על ערב הסדובו. זה התוכנית. אלה דברי הקליוקו שם בפרשת קיטייסה. בא הרמב"ן ואומר, רבותיי, ניתחו שתי אומות האלה המון ומר, ניתחו מן העולם. למה? בגלל סיבה אחת. ואני ראה אליי, כותב הרמב"ן, כי הכתוב הרחיק שני האחים האלה, שהיו גמולי חסד מאברהם, שהציל אביהם והמה מתוך החרב והשבי, ובזכותם שלחם השם מתוך ההפכה, והיו חייבים לעשות טובה עם ישראל, והם עשו עמהם רעה. האחד שכר את בלעם בן בעור, והם המואבים. האחד לא קידם אותו בלחם ומים, כאשר קרבו למולו. אומר הרמב"ן, דע לך, המון ומואב הם כפויי טובה. למה? שאלמלא אברהם אבינו, לא היה לוט בעולם. אם לא היה לוט בעולם, גם לא היה המון ומואב בעולם. וכשלוט נלקח בשבי במלחמת ארבעת המלכים, מי מסר את הנפש שלו כדי להציל את לוט? וירק את חניכיו, הולך אברהם אבינו לחרף את נפשו כדי להציל את לוט. מציל אותו מתוך אותם ארבעת המלכים. בניסים גלויים, זרק חול ונעשה חרבות, כמו שכתוב בגמרא. כאשר הגיע לוט חזרה לסדום, ושם הוא גר, בזכות מי הוא ניצל? מי היה זה שהציל אותו? אומרת התורה, כשהקדוש ברוך הוא החליט להפוך את סדום, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה. הקדוש ברוך הוא זכר את אברהם, הציל את לוט בזכותו של אברהם אבינו. בא המלאך מיכאל, תופס בידיים שלו, מביא אותו לתוך מערה, שם הוא מוצא יין, ושם נולדים לו שתי הנכדים שלו, עמון ומואב, שתי הילדים שלו משתי בנותיו, עמון ומואב. אם ככה יוצא שעמון ומואב חייבים את חייהם לאברהם אבינו. הם לא מכירים טובה לילדים שלו, הם גמולי חסד מאברהם אבינו. אומר הקדוש ברוך הוא, כפויי טובה אני לא רוצה בעם ישראל. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. שואל הרמב"ן, אבל התורה אומרת לנו בפרשת דברים שמואב כן יצאו לקראת עם ישראל, כן מכרו להם אוכל. אז מה אתה רוצה מהמואבים? אומר הכלי יקר, נכון. אומר הרמב"ן, נכון. נכון שקידמו אותם בלחם המואבים, אבל הם סחרו את בלעם בן בעור. אז אצלהם יש אבון אחר של סחירת בלעם בן בעור. אומר הרמב"ן, אלה המונים שלא קידמו בלחם ובמים, הקדים אותם הכתוב ברשע. לכן כתוב לו, יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. אף על פי שמואב נולד לפני עמון, אבל הרשע יותר גדול היה עמון, הקדים אותו בפסוק. אם ככה שואל הרמב"ן, אז מה אתה רוצה מהמואבים? למה התורה אסרה לזכר מואבי לבוא לכרם ישראל? רק מואבי ולא מואביה כן מותרת? אומר הרמב"ן, מצאתי
בירושלמי במסכת יבמות. אומר הירושלמי, כשם שכתוב איש דרכו לקדם ועם אישה דרכה לקדם, לכן התירו מואביה, כך נאמר איש דרכו לזכור מקלל ועם אישה דרכה לזכור מקלל. ולכן נאסרו גם אנשים של מואב לבוא בקרם ישראל. האנשים של מואב, הנשים מותרות, למה? כי נשים אין דרכם לזכור. עד כאן דברי הרמב"ן בפרשת כי תצא, בעזרת השם. מי שירצה, נגיע לשם עוד כמה שבועות, אפשר להרחיב עוד הרבה הרבה סביב המצווה הזאת שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. רבותיי, בוא נחזור בחזרה למן ארם. אומר בלעם, מן ארם ינחני. התחילת השליחות שלי מתחילה מן ארם. מה יש מן ארם? אומר בעל הטורים. מן ארם גימטריה 331 והאשל 331. ממשיך בעל הטורים, ואני לא רוצה לקרוא את דברי בעל הטורים. אני רוצה להביא את דברי המדרש רבי בעצמו. פרשת השבוע, פרק ח' אות י"ט. תנחומה אות י"ב. מן ארם ינחני. אמר לו, אומר בלעם לבלק, הושבנו שנינו להיות כפויי טובה. ברוך השם. הוא מגיע מן ארם, הוא מגיע לבלק, אומר לו, תשמע, אני ואתה מכנה משותף. יש לנו מכנה משותף. מה המכנה המשותף? אמר לו, אני כפוי טובה ואתה כפוי טובה. ברוך השם, ברוך השם, יש לנו מכנה משותף. מכירים שני יהודים שנפגשים אחרי חצי שעה, אומרים, אנחנו משפחה ברוך השם. מסדרים איך שלא יהיה, בסוף משפחה. מגיע בלעם לבלק, אומר, מן ארם, אנחנו שנינו כפויי טובה לאנשים שהיו בארם. מה כפויי טובה? אומר בעל הטורים מקור הדברים במדרש. אומר לו בלעם, אילולי אברהם אביהם לא היה בלק בעולם. אלמלא אברהם אבינו, אתה אדון בלק, מלך למואב, לא היית פה. למה? שנאמר ויהי בשחת אלוקים את הרי הכיכר, ויזכור אלוקים את אברהם, וישלח את לוט. בגלל אברהם אבינו הוציא את לוט. הוציא את לוט, נכנס למערה, נולד עמון ומואב. אז זה שאתה היית, מואב נמצא בעולם, בזכות מי? אומרת התורה. ויהי בשחת אלוקים את הרי הכיכר, ויזכור אלוקים את אברהם. אז בזכות מי ניצלת? אברהם אבינו. ולולי אברהם לא פלט לוט מסדום. אלמלא אברהם אבינו, אולי ניצל מסדום. ואתה מבניו של לוט. אז אתה כפוי טובה מספר אחד. אומר לו בלעם, אל תתרגש, גם אני כפוי טובה. ברוך השם, יש לנו על מה לשבת לדון, יש לנו מכנה משותף. במה אתה כפוי טובה? שואל אותו בלק. הוא אומר, אני נכד של לובון, הוא נכד של לבן. הוא אומר לו, לא, אז למה אתה כפוי טובה? אומר לו, פשוט מאוד, עד שלא הגיע לבן, הגיע יעקב ללבן, שנאמר ויצא יעקב באר שבע וילך הרנה. עד שהוא הגיע לשם, לסבא שלי לובון היה רק בנות. אני נכד של בן, לא נכד של בת. נולדתי מבן של לובון. ללבן לא היו ילדים. הראיה, אומר המדרש שנאמר, ונרחל ביתו, בא עם הצון. אף אחד לא שולח בנות. אף אחד לא שולח בנות, אם יש לו בנים בבית. לשלוח בנות ביחד עם רועים, סכנת נפשות. כתוב בפסוק, ונרחל ביתו, בא עם הצון, אומר המדרש. ואילו היה לו בנים, איך ביתו רואה? ומשהלך יעקב לשם, ברגע שיעקב אינו הגיע לשם, ניתנו לו בנים, שנאמר, וישמע את דברי בני לבן. דיאר שמי כאן, שאלו ילדים, בני לבן. וכן הוא אומר, אפילו לבן אומר לו, ניחשתי, ויברכני השם בגללך. ואני מבני בניו של לבן, אני נכד של לבן. אילולי אברהם, אתה לא היית חי. אילולי יעקב, אני לא הייתי חי. אנחנו ברוך השם, שנינו כפויי טובה. בוא נקלל אותם ונקיים את מצווה כפיוס טויבו. אני אקלל, אתה עשה אותך שליח, אתה עשה אותי שליח להיות כפוי טובה, אני אעשה את זה בשמך, שנינו נהיה כפויי טובה. ברוך השם, יש להם מכנה משותף, שניים כפויי טובה, בלעם ובלק. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נחזור לנאום של בלעם. וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בנו באור הוא נאום הגבר שתום העין. רבותיי, נאום של גבר. בואו נשמע נאום של גבר. מהו נאום הגבר? בכל התורה כולה, איפה אתם מוצאים מילה גבר? לכו נא הגברים ועבדו את השם.
אמרנו בפרשת כי תצא כתוב, לא יקלי גבר על אישה, זה המקום הנוסף שכתוב, מהציון, גבר כתוב גבר, איפה כתוב גבר? רבותיי, אומר בעל הטורים, נקרא את בעל הטורים בפנים, אומר בעל הטורים, נאום הגבר, כמו שנאמר, קרא הגבר, מי זה קרא הגבר? גבר זה תרנגול, בלעם דומה לתרנגול, מה התרנגול נועף מכל העופות? התרנגול נועף מכל העופות, הרמב"ן כותב בפרשת ויקרא שלכן נפסלו התרנגולות לעלות למזבח, אף על פי שהם מותרים באכילה, לא מביאים אותם לקורבן. למה? כי הוא הנועף מכל העופות. הוא נועף, ככה בלעם, גם הוא תרנגול. למה? הוא הנועף מכל בני האדם, אחד שחי עם אתון, השם יחכם. נו תגיד, הוא נורמלי? הוא אפילו לא תרנגול, תרנגול הולך רק עם בני מינו. זה אפילו יותר גרוע מתרנגול. אני הגבר אומר, אני תרנגול. הוא ברוך השם נועף מכל העופות, ואני מומחה גם כן בענף הזה. אומרים חז"ל, זה גם גמרא במסכת ברכות, דף חבית אומרת הגמרא. למה תקנו תפילת עזרא אומרת הגמרא? שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים את נשותיהם כתרנגולים, כך אומרת הגמרא. תרנגול! אומר בלעם, אני גבר, אני תרנגול. במה אתה עוד תרנגול? אומר המדרש, כמו שהתרנגול יודע את העיתים, הנותן לשכווי בינה להבחין בין יום ובין לילה, אנחנו אומרים כל בוקר, התרנגול יודע להבחין מתי יום, מתי לילה. ברוך השם, אנחנו לא יודעים להבחין בין יום ובין לילה. יש כאלה שלא, זה נכון. מאיפה אתה יודע שלא? במציאות אתה רואה שלא. תבוא לפה ב-12:30 בצהריים, במקום הזה, אתה רואה אנשים אומרים, אני נותן לשכווי בינה, עד הרגע הזה הם לא הבחינו בין יום ובין לילה. ממש ב-12:10, אז הם מתחילים להבחין. יש אנשים שלא מבחינים. באופן עקרוני, רוב בני האדם. מה הגדולה של התרנגול שיודע להבחין? טוב, רבותיי, זו שיחה מעניינת מאוד. התרנגול יודע להבחין כשהכל חושך, הוא כבר רואה את האור בתוך החושך. זה המידה של התרנגול. התרנגול מברכים הנותן לשכווי בינה. כשם שהתרנגול יודע להבחין בין יום ובין לילה, יודע את הדקה של העברה מיום ולילה, ככה בלעם יודע לכוון את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס. גמרא במסכת ברכות דף זין, כל צועם בכל יום וכמה זה עמו רגע, הוא יודע לכוון את הדקה הזאת. וכמו שהתרנגול בשעה שהקדוש ברוך הוא כועס, עומד על רגל אחת, אומרת הגמרא, הקרבולת שלו נהיית לבנה, והוא עומד על רגל אחת. קרבילם חיגר באחת מרגליו, גמרא במסכת סנהדרין, דף קופי, האתון לחצה לו את הרגל, הפכה אותו ל-100% נכות ברגל אחת. הפך צולע על ירחו. יוצא שבלעם אומר, אני גבר. מה אתה גבר? הוא כמו תרנגול, אומר בעל הטורים. רבותיי, אני לא רוצה להיכנס לעניין של הגבר של התרנגול. אפשר לדבר על זה, על אותו צדוקי, מה שהגמרא שם מביאה בהרחבה. על פי זה אפשר לבאר הרבה דברים. אני רק רוצה להגיע למדרש אחד, ובזה לסכם את הדברים. המדרש שנביא בפניכם הוא משנת רבי אליעזר לרבי יויסי הגלילי. משנת רבי אליעזר בן רבי יויסי הגלילי, בפרשה שביעית, אומר המדרש, נאום הגבר, שלושה נאמר בהם נאום הגבר, דוד, שלמה ובלעם. דוד מניין? נאום דוד בן ישי הוא נאום הגבר, הוא קם על. דורשים חז"ל מכאן, שאדם חייב לברך בכל יום, 100 ברכות, על בגימטריה 100. שלמה מניין, משלי למד, דברי אגור בן יקה, המסע נאום הגבר. שלמה גם הוא נקרא נאום הגבר. אבא שלו נאום הגבר, הוא גם נאום הגבר. בלעם מניין, שנאמר הוא נאום הגבר שתום העין. רבותיי, אומר המדרש, וכולם היו גיבורים. כל אחד ואחד באומנותו. כל אחד מהשלושה היו גיבורים, לא סתם ככה נאמר נאום הגבר. גיבורים, כל אחד באומנותו. רק לקרוא את המדרש הזה, צריכים להישאר פה עד 10:30. כי המדרש כאן, יש כאן 4 עמודים, במה דוד המלך גבר. הוא גבר, הוא קם בלילות, להודות לקדוש ברוך הוא, שנאמר קדמו עד שני השמורות. דרך כל מלאכים להיות ישנים עד 3 שעות, אבל דוד מעוררי השחר. מה זה מעורר אחרי השחר? ואיך השחר מתעורר? אלא עומד ראשון עד שלא יגיע השחר. וכן הוא אומר, הוא רק כבודי, הוא ראה נבל וכינור, העיר השחר. גיבור לכבוש את יצרו, גבורתו לשמוע אסוניו ומחרפיו, והוא שותק.
גבורתו לצום על האבון של בת שבע. רשימה ארבעה עמודים על גבורתו של דוד. שתי עמודים על גבורתו של שלמה. גבורתו של שלמה נאום הגבר להביע חוכמה מדעתו. שתי עמודים במה הוא גיבור בחוכמה. אני מדלג, מגיע לגיבור של הפרשה שלנו. נאום הגבר, שתום העין. זה בלעם הרשע. נאום הגבר! אתם יודעים במה הוא גבר? גבורתו לכפות את הטובה. רבותיי, הוא היה גבר. כל גבר זה גיבור. הייתה לו עוצמה שאין כמותה. הוא לא הכיר טובה לאף בן אדם. זה היה גבורה. רבותיי, כלב יודע להכיר טובה לאדון שלו. אתה נותן לו בונזו, אתה מגיע, הוא קופץ עליך. מי שנהנה מזה, לבריאות. חמור, אומר הנביא, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. הוא רואה שאתה בא עם הדלי, עם התבן, מרחוק, עושה, איה, איה. הנה הגיע בעל הבית, הוא מבסוט, שמח, מכיר טובה לבעל הבית. חמור, שור. בילום, גיבור בכפיות טובה, אומר המדרש. ממשיך המדרש את מה שיקרנו קודם. אני רק רוצה להוסיף כאן מה שבמדרש לא היה כתוב. דבר אחר, לבן עצמו, לא רק שבלעם נולד כיוון שיעקב הבינו, הגיע לחרן והיה שם, ובגלל זה התברך לבן ונולדו לו בנים שכרים. לבן עצמו לא נולד אלא בזכותו של אברהם אבינו. למה? מרקה הכרה הייתה. ועשתה כל השנים עם נחור ולא ילדה. כיוון שנפקדה עמנו שרה, נפקדו עם הכל הכרות. ואף אשת נחור, מלכה, גם היא נפקדה. שנאמר ויחי הדברים האלה ויוגד לאברהם נמור, הנה ילדה מלכה, גם היא. את מי ילדה? את כמואל. וכמואל זה לבן, שקם על אומתו של אל. ואביו נולד בזכותו. הסבא, לבן, נולד בזכותו של אברהם אבינו. והוא הולך לקלל את בניו, יש לך כפיות טובה יותר מזה, אומר המדרש. רשימה שלמה עד כמה בלעם כפוי טובה. רבותיי, אם ככה נוכל להבין את היסוד של מן ארם. מן ארם ינחני, אומר בלעם, אני בא מארם במקום שגרו שם אברהם אבינו. בזכותו של אברהם נולד בלק, בזכותו של אברהם נולדתי אני, ואני הולך לקלל אותם. למה? כי אני כפוי טובה. אני נאום הגבר. המהות שלי זה כפיות טובה. זה בלעם. בלעם הוא כפוי טובה, זה המהות שלו. אומר לנו בעל הטורים, מן ארם, מן ארם בגימטריה 331, מן ארם אשל 331. בוא תראה את תלמידו של אברום אבינו ותלמידו של בלעם הרשוע. בלעם הוא כנגד מוישה רבינו בנבואה, אבל בלעם הוא כנגד אברום אבינו בכפיות טובה. אמרנו שבלעם הוא ההפך מאברום אבינו. אברום אבינו מן ארם, בזכותו יש גם בלק וגם בלעם, ושניהם כפויי טובה. מן ארם, הוא אומר, אני בא מן ארם לכפות את הטובה כנגד אברהם אבינו, שבזכותו נולד בלק ובזכותו נולדתי אני. ההפך של אברהם אבינו. אברהם אבינו בנה בתי תמחוי בכל מקום ומקום. מה הייתה המטרה? בתי תמחוי, כל אחד שאכל שם, אומר אברהם, מה לשלם לך? אומר אברהם אבינו, מה אכלת? זה וזה וזה וזה, 500 שקל. 500 שקל, מה? אומר, אתה לא רוצה לשלם? יש לי בשבילך דבר יותר טוב. בוא תגיד תודה למי שנתן את האוכל. מי נתן את האוכל? הקדוש ברוך הוא. מי זה? בוא תצא החוצה. תסתכל, שמיים, ארץ, צמחים, הכל הבורא יתברך. בוא תגיד לי ביחד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. הזן את העולם כולו בטובו. תודה לקדוש ברוך הוא. כל מה שהקים אברהם בתי תמחוי, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. זה אברהם אבינו. הולך בלעם גבר בכפיות טובה. מן ארם, אני נגד המושג של הכרה טובה של אברהם אבינו. אברהם אבינו מכיר טובה, ואני ההפך, אני גבר בכפיות טובה. זה הנגטיב של אברהם אבינו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין את הקללה של בלעם הרשע.
מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. גם זו כללה, אומרת הגמרא, סנהדרין קופי, שלא יהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות. מה אכפת לך שיהיה בתי כנסיות ובתי מדרשות? מה אכפת לך? התשובה פשוטה מאוד. בלעם ידע רמב"ן. הרמב"ן מסביר לנו למה צריך בתי כנסיות ובתי מדרשות. בוא נקרא רמב"ן בקטע האחרון בפרשת בו. וכוונת כל המצוות שנאמין באלוקינו ונודה אליו שהוא בראנו, והיא כוונת היצירה, שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה. בשביל מה ברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון? שואל הרמב"ן. בשביל מה הוא יצר את זה? וכן לכל עליון חפץ בתחתונים. בשביל מה הוא צריך את היצורים כאן? אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. רק מה יש באמצע? אזי מלך שמו נקרא. התחילו להכיר שיש כאן מלך, יש מנהיג. הוא מלך קודם, ימלוך אחר כך, ואחרי ככלות הכל לא יהיה פה אף אחד, לבדו ימלוך נורא. רק באמצע יש דבר אחד, אזי מלך שמו נקרא. בפרשת השבוע הותרו אף מלך בוי, הכרה במלכוס של הקדוש ברוך הוא. מה המטרה? כותב הרמב"ן, ואין לכל עליון חפץ בתחתונים, אין לו שום עניין למטה, מלבד שידע האדם ויודע לאלוקיו שבראו. שהאדם יגיד תודה ריבונו של עולם, אני מכיר שאתה מלך שלי, אני מכיר שאתה מיטיב איתי בכל רגע ורגע. זה המטרה. בכוונת רוממות הכל בתפילות, בכוונת בתי הכנסיות וזכות תפילת הרבים, כותב הרמב"ן, כדי שיהיה לבני האדם מקום שיתקבצו ויודו לכל שבראם וימציאם, ויפרסמו זה ויאמרו לפניו בריותיך אנחנו. מטרת בתי הכנסיות ובתי המדרשות, שנתאסף שם ונגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה שהוא ברא אותנו. זה מטרת בתי הכנסיות. בלעם כפוי טובה, כפוי טובה, גבר בכפיות טובה. מה הוא רוצה? לאבד את בתי הכנסיות ובתי המדרשות. למה לאבד אותם? מה אכפת לך שהם קיימים? כי בתי הכנסיות ובתי המדרשות, שם זה המקום שמפיצים את דבר השם, שם זה המקום שמודים לקדוש ברוך הוא שבראנו, ומודים לקדוש ברוך הוא שנותן לנו את הכל. זה בתי הכנסיות. רבותיי, פותחים בפסוק הזה, מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. בשביל מה? מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אליך על קודשך בירתך. ואני ברוב חסדך, רבושלם, אני הקטן שהגעתי היום לתפילה, עשית איתי חסד שנתת לי את האפשרות לבוא לתפילה. עשית איתי חסד, אני מודה לך שנתת לי את האפשרות לבוא לבתי הכנסיות ולבתי המדרשות, ולומר לפניך בריאותיך אנחנו. תודה רבה שאנחנו חיים, תודה רבה שאנחנו נושמים, תודה רבה שאנחנו לומדים, תודה רבה שאנחנו אוכלים ושותים, הכל תודה רבה. בתי הכנסיות ובתי המדרשות זה מקומות שנועדו להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, זאת המטרה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני מודה לכל האנשים מתוך השיעור הזה שבאו להשתתף עמנו השבוע בשמחה, בשמחת נישואי ביתי. על כך אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא בקהל רב, במושב זקנים יהללו, על החסד הגדול שעשה עמנו, שברוך השם זכיתי בסייעתא דשמיא יחד עם רעייתי להביא את ביתנו לחופה בשעה טובה. ובעת הזאת שמודים לקדוש ברוך הוא, זה העת לבקש עבורנו ועבור כלל ישראל, שכל מי שעדיין לא זכה להציל את הילדים שלו, כל מי שמעוקב בשידוך, שהקדוש ברוך הוא יזמין לו את זיווגו המהיר במהרה בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא ימציא לכולם פרנסה בשפע, וכולם יזכו לראות נחת מכל יוצא חלציהם, ונודה לקדוש ברוך הוא בשיר חדש, בגאולה השלמה, וביאס גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.